אני גר בחופית בעמק חפר ויש לי שלושה אחים, והדבר שאני הכי אוהב לעשות זה לנגן ולשיר, ואני כבר בתחום 8 שנים. החלום שלי הוא להשתלב במגמת מוזיקה, פשוט כאילו התעקשתי ולא ויתרתי בעניין זה. אבא שלי עזר לי. היו לך מפגשים עם חברים אחרי צהריים במהלך השנים בתיכון? עכשיו לא יודע, בקושי, לא יודע, אני בקושי נפגש כאילו איתם, אבל יש כאילו פה ושם מפגשים וזה. אוקיי, מי נפגשת למשל? לא יודע, נגיד עם החברים לכיתה וחברים שלמדתי איתם בעבר, בעיקר ביסודי. אוקיי. ולא יודע. בעניין של חברתי כאילו שלא הצלחתי לא הצלחתי נגיד לפתוח שפה נגיד, צ'אנל כאילו, לא יודע. ערוץ תקשורתי? כן, כן. היה לך קשה? לא יודע, קצת. מבחינת הערוץ התקשורתי, למה? מה היה קשה שם? לא יודע, כאילו, לא יודע, בקושי הרגשתי משהו מפותח מבחינת דיבור כאילו. חינה קורן, מנהלת אגף החינוך, ורני ראש המועצה, קידמו ורצו והבינו את החשיבות של כיתה כזאת בעמק, בחטיבה ואחר כך שאתה משל בתיכון. פיתחתי פה כיתה תקשורת ראשונה ברופין, ומאז אני מחנכת בחטיבה. המטרה העיקרית בעצם היא שהתרחש שילוב של תלמידים על הספקטרום בבית הספר הרגיל, אזורי בעצם משלבים אותם לפי תחומי חוזק, עם תלמידים מהשכבה, ובעצם נעשית פה עבודת שילוב רבה במהלך השנה. נקודת המוצא של השילוב מתחילה מהרעיון שמשילוב יעברו התלמידים בסופו של דבר להשתלבות בחברה. את השילוב הם עושים פה בהדרגה, בתהליך הדרגתי. האמונה שעומדת מאחורי העניין הזה הוא, אנחנו חושבים שחברה נאורה שמכבדת את עצמה ומכבדת את נוכחותה צריכה לקלוט את הילדים האלה ולא לשנות אותם. היתרון והייחודיות של כיתות כאלה בבית ספר משלב, שבאמת הן נמצאות בתוך מסגרת של בית ספר שהוא רגיל. זאת אומרת, כל הממשק, כל ההתארות, בעצם עם החברה הנורמטיבית, כמו שנקראת, ובאמת יש לזה הרבה הרבה יתרונות. לילוש, לאן את הולכת?
למתמטיקה. הולכת ללמוד מתמטיקה? כן. בכיתה רגילה? גם למורה שלי למתמטיקה קוראים מירב. נכון. איך את מספרת על השילוב שלך במתמטיקה? כיף לך? בעיקרון, אני מתמודדת לפה עם החומר והכל, אבל הבעיה היא שהכיתה נורא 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 רועשת, ודי קשה להתרכז בה, בכיתה הזאת. אבל אני יודעת שאין לי ברירה ואני חייבת להתמודד. אבל דווקא מדי פעם, אם קשה לי, אז אנחנו לפעמים, אני ואורנה חוזרות לכיתה הרגילה, שאני פה במתחם. ועושות בכיתה את העבודה. בדרך כלל שמתי לב שאנחנו מתחילות לעשות את זה כל יום ראשון. שכאילו, שעה חמישית אנחנו פה בכיתה במתמטיקה, אנחנו עובדות פה, ואז אחר כך יש הפסקת צהריים, יש ארוחת צהריים, ואז אני משלימה את העבודה שלי בכיתה. אוקיי. טוב, אז בואו אני אלווה אותך קצת לכיתה. קודם כל, בכלל בתהליך העבודה עם התלמידים קיימים קונפליקטים, על אחת כמה וכמה בנושא השילוב. הקונפליקטים הם בעיקר בקשר ובערך הקשר, באיכות של הקשר, באיזו מידה השילוב שאנחנו חושבים אותו באמת מתאים ומותאם לילד. בתהליך הלמידה התלמידים השתלבו, הם למדו בכיתת האם, והשתלבו כל אחד לפי תחומו או בשכבה בבית הספר. השאיפה שלהם, של התלמידים, היא כל הזמן להיות כמו כולם, להיות נורמלי, להוציא את המחלה הזאת שנקראת ASD, בעיית תקשורת. ובעצם, מבחינתם, לעשות בגרות זה להיות כמו כולם. ואנחנו השתדלנו מאוד כצוות המורים לענות להם לצורך הזה, ולהוליך אותם כמה שיותר לכיוון הבגרות. אנחנו כל הזמן שאפנו לשלב אותם בכל פעילויות בית הספר. הם לקחו חלק בטקסים של בית הספר השונים, באירועים השונים, בחגים השונים, כלומר למשל, התחפשו בחג פורים, התארו עם כל בית הספר. יצאו גם מבית הספר לטיולים שנתיים, מסע ישראלי בי"ב יצאו ביחד, כמובן שכל השילובים האלה היו שילובים שישבנו ביחד צוות המחנכים וחשבנו בדיוק איך לשלב. תוך כדי זה גם הוספנו להם נופח של שיעורים מעשירים, כמו ימאות, כלבנות וכל מיני שיעורים כאלה נוספים, שבישול, שהכינו אותם לחיים ונתנו להם קצת ביטחון עצמי. יוש, למה את לא עושה סושי? אני לא אוהב סושי, אני לא אוהב סושי. לא, אני גדלתי בבית שלא אוהב סושי. אוקיי, אני תומר צ'רנוב, מקיסריה, אני בן 19. במקור אני מאפולה. התחביבים שלי זה ללמוד בעיקר דברים שקוראים לחשבים, לאלקטרוניקה ולפיזיקה וכאלה. עשיתי בגרות גם מרוב המקצועות שאני הזכרתי, כולל גם ארבע מתמטיקה. עוד חודש קצת עם גייס לפי טכנולוגיה בחיל הים. וכל יותר זהו, אני מתעניין גם בכדורגל ובמוזיקה. המוזיקה מבחינת אלון עשתה לו עוד הרבה יותר ממה שמוזיקה בכלל עושה. היא גם, כל נושא של בעיות הקשב והריכוז הביאו אותו למקומות בלתי רגילים. בעזרת המוזיקה הוא עושה בגרויות, בעזרת המוזיקה הוא נפתח כלפי החברה. בעזרת המוזיקה הוא הציב לעצמת גם איזה דברים שהיו בסיסיים בו, אבל זה רק הוציא אותו החוצה. יצא לנו לנגן עם יוני רכטר, עם שלמה גורניך ועם שלמה גורניך. החלום שלי זה להיות מוזיקאי ולנגן עם מיטב מוזיקאים בארץ.